הגענו לאנג'ל בזיכרון. עכשיו... אתה לא מלא לפייסבוק, לא יוטיוב, לא פייסבוק. לצלם כן, לפייסבוק לא. לא מרשה. טוב, לא. לא מרשה. לא אתכם, אתנו. לא מרשה. שמעתם? הוא יותר נחמד ממקסים. אסור לדבר עכשיו, אני מצלם. אנחנו בבית של אנג'ל. אנג'ל היא דבר מדהים. כשמה כן היא. אני הולך להיות המרגן שלה בהמון המון דברים שהיא עושה, היא מאוד כישרונית. וכרגע אתם רואים את הנוף. איזה כיף, תראו את השמיים. וואו, איזה פרצות של אור יש לנו בכל מיני מקומות. אוקיי, נלך להונות.